תגיד לאבי שאני לא שומע כלום. זה אצלי בכיס. אני לא אצליח לסגור, זה בסדר כמו שזה? אבי, אני לא שומע כלום באוזניה, אחי. הם התקשרו ל-ACS? לא. זה מאמץ על הדבר הזה עכשיו. יש יותר. דבר, דודו. לא שומע, לא שומע. לא שומע. דבר, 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 דבר. הוא לא שומע. לא, אני לא שומע. דבר, דבר, דבר. דבר. לא שומע. באי, אתה שומע? גם אני לא שומע. זה בא והולך כאילו. דבר, דודו. כן, כן, כן. רגע, אבל תחבר את ה-FB. אוקיי. שומע, שומע. תחבר את ה-FB אבל. אני הולך לחבר אותו. שים לעיתונים, קח את זה. נפעיל את זה עכשיו. אוקיי, רק אני לא שומעת.